опасность отходит. Мама же сказала, что это суда. Паша отходит с Туфайшман Райм, Туфайшман Фесс. Это Шнебина Амарал. Пусть Багдумас сайт и гвея США. Самого дефера с Мадам Файсла. Будущим Файсла. Спасибо с полной мал. Это Шнебина Амарал. А Викторф и философия. Аднисим, шарахм муцим, шарахм муцим, шарахм муцим, шарахм муцим, האם זה הסדר העולם או שזה לא סדר העולם? האם נס יוצא מהסדר? אז הפילוסופים טענו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי טבע. ואם קורה נס, יוצא מהסדר. והמהר"ל אמר לו, ניסים יש לנו גם סדר מיוחד שהקדוש ברוך הוא ברא. בתוך בריאת העולם. הנה, מעל כוסו בקדום הספר, גבירס השם, לבט לדבר פילוסופים, כי אין מאמין שעשה הקדוש ברוך הוא נס לשנה סדר הטבע. והישב הוא כמו שיש סדר לטבע, כמו כן יש סדר מיוחד לניסים. אין שם. לדעתי נראה עוד כי עד רבה הם טוענים שהטבע זה הסדר העולם מתי שקורה נס זה מה שלא בסדר העולם הסרסמס אומר לא הפשט שבאמרה רוצה להוכיח הפוך סדר זה מעל לטבע סדר זה בחינה של אין סוף. איך הססם, אנחנו שם, בישראל אומר, כלל גבודל בחסידס, אז משתו כאן כלל, זה אופן שכאן כלל. זאת אומרת, שם המצב של האין סוף זה מצב של בלתי מובן, בלתי מושג, בלתי... זה הסדר. הקדוש ברוך הוא שינה מהסדר בשביל שיהיה מצב של בוירה וניבו הוא עשה איזה סדר חדש לגמרי בשביל שיהיה מצב של טבע אבל לא שזה לא הסדר הסדר זה מעל הטבע אומר. אבל בהם לדעתי נראה כאדרבה הטבע אין הסדר מיוחד רק לעיני בוסה ודום שהם טבעים נראה להם שזה הסדר. אבל באמס איקה סיידה הוא דרך הניסים. והנפלוס שהם הקודש ברוכי שאינה בדרך הטבע. זה עיקר הסדר. רוצה להסביר למה לילה סיידה היסט לילה סיידה. לכתוכלם בישהן. אז זה איזה לילה סיידה, אז זה... ganze das im kippen da wäre so seide seide für ganze la so sel am der seide schau mal ja kol mi khus der hatte weil leile kayem yue
הכל היה הפוך מהסדר, היה ניסים. אומר המהר"ל, זה תלוי באדם. איך שאדם חי, ככה אדם חי מעל הטבע, זה הכל הולך מעל הטבע. אדם חי בטבע, הכל נמצא בטבע. זאת אומרת, שתי אנשים מתווכחים. זה אומר, הוא צריך שהכל לצפוק, הוא לא יכול ללכת אם הוא לא יודע. השני אומר, תעזוב, יש שבוי שלו, הכל, שניהם צודקים. זה חי בתוך הטבע, אז בתוך הטבע, עד שהוא לא יודע איך זה ילך ואיך ישלם ואיך זה, הוא לא יכול לזוז. זה חי מעל הטבע, זה הבחינה של אמונה. ושם, כמה שאנחנו נעשה סדר, אנחנו רק נקלקל את זה, אנחנו צריכים איזשהו מקום להשאיר את זה הרבה שם. וזה הסוסם שומר שאצל אבו מביני. כשבורך אמר לך לכו מעצכו, מלאתכו בסביך על אורץ השרקע, כשבורך לא אמר לו לאן. למה לא אמר לו לאן? כי את הסור זה אין השם הלקח ובו, מראש עצמו הסוף שום. הסור זה מקום שכל העולם יש סטטיסטיקה. הגור יודע עכשיו, הוא כבר עשה עוד 5 שנים, פנסיה וזה, וחופשים. הכל כבר סלויף צ'ן. פה בעץ הסור זה ככה, למה? זה אין השם הלקח ובו, מראש עצמו כל העולם הכל נופל, ופה הכל עולה, מסדוס. אין השם לקח בו מאיש עשה אחשור, בואי את הננדר סיידר, בואי את הסיידר, ונשגוך את פרוטוס גאית הסיידר מעל הטבע, אין השם לקח. כל המדינות, יש עין עמם, יש עין סורם, וחושבורך נתן להם טבע מיוחד, שככה זה הולך. זאת אומרת, תלוי באדם עצמו איפה הוא נמצא. אם המוח שלו יש מכתב של הפיורץ, והפיורץ הוא הפיורץ. יש מכתב בפירוץ שהפירוץ כותב כי לא היה פנוס אוסטוס אני את הלשון, זה הנסח אחרי שאין רבים. אני עם דאגס הפנוסה, שרבן בויקם בו, שרבן בויקם בו, כולם עסוקים עם זה. כדי שלא יצטרך לכפול דבר לכל אחד ואחת, הנה ידוע שעיקר האדם הוא המחשוב, תלוי איפה החשיבה שלך. זה הבעל שם טוב, ידוע שהשתי תלמידים, אחד היה בתפילה, השתיים היו בתפילה, הלכו, הם מוכרים עץ. אחד יצא חוץ לקרות תעצים, זה קץ, ואחד נשאר בתפילה, וזה יצמדבדה בנו. הבעל שם טוב קודם שאמר, שזה שיצא החוץ יותר חשוב, למה? כי איפה שהמוח של אדם שם הוא נמצא. וזה שנצא נכון לעצים, אבל המוח שלו היה בשיל, ותסתרע שהיה צריך לצאת. אבל זה שהיה בשיר, נכון? היה פיזית בשיר, אבל המוח שלו היה בחוץ פה, נכון? זאת אומרת, הבעל שם טוב הוא שומע שהאודם נקרא על המחשבה שלו, לא על הגוף של האודם, הנפש שלו. שעיקר אודם הוא המחשוב. ולמור כמה שטיפול, המחשוב שם יהיה אודם. איפה שהמחשבה שלך נמצא באותו רגע, שם הוא נמצא. אמרתי, בוא טוב אתמול, שידי אמר, שלמה בן אדם מת, צף על המים, בן אדם חי, שוקע במים. יש לו כל כך הרבה מחשבות בראש, שהוא שוקע, אדם מת, כבר אין לו מחשבות, וזה יכול לצוף ממנה. ואנחנו יודעים, זה גם זה אותו דבר. לומדים בן אדם לשחות, הלימוד הראשון זה, קוראים לזה dead man's float, זה נקרא שצריך לשכב כמו מת, זאת אומרת, משחרר את עצמו. אז המחשוב של האדם, זה בעצם, זה האדם עצמו. מוקמה שטיפה למחשוב שם יהודם. אם בתימה, תומה. אם בתהל, תואר. שם ישמע. חיים בדינה ורחמה.
וזה בעצם פה מונח כל היסוד שאנחנו יודעים כל הזמן של בושה. אם אתה מצא מצב של דין או מצב של רחמים, זה תלוי בך. אדם יש לו 9 דברים מצליחים, אחד לא מצליח לו. זה עושה לו חושך על כל המצב, אז הוא מצב מצב של דין. אפילו משהו מצליח, זה גם דין. הוא לא יכול ליהנות מזה. אבל אדם שומע שמשהו לא מצליח, בא לראות לו שבעצם הוא לא מצליח בכלל, וזה שהוא מצליח זה רחמים של הקודש ברוך הוא. אז גם משהו לא מצליח זה גם רחמים. אז בעצם איך שאתה תחשוב, ככה זה יהיה. חב"ד זאת מתרגלות את זיינגות. לפי החשיבה שלך, ככה אתה תנהל את הדברים, אף אחד לא יכול לנהל את זה בשבילך. הכל הולך אחר החושב. באמת, פירוץ, חכה בתוך זה, מכתב חורבי, דווקא יפייחס. הכל הולך אחר החושב. הכל תראו מה אדם חושב באותו רגע. מלף חבל שלא לחשוב, לא לחשוב. במוקם שהוא, זהו חיוסוי. איפה שהוא נמצא, שם זה החיוס שלו באותו רגע. משום השפוע לפרנסוס, אני אומר לי קרא יותר. שם משפיעים לו את הפרנסה שלו. אם הוא נמצא מקום של אצילוס, אצילוס, אגפים צריכים טבע, אז אין טבע. הנה כסיף, אבל כתוב ברוך הוא בכל אשת, שם הלקח הוא בכל אשת תעשה. ברגע, כתוב שצריכים לעשות. וזו, אם ככה, הספר אתכם את הסיפור, חב"ד אחוז בא הביתה מהשב, נכנס הביתה, אשתו פלייקס מוסמך, יקים לפני אצילוס. אז אשתו, הילדים, לא, זה היה בגלל המים על אצילוס, אף אחד לא יכול לדבר איתו. עד שהבעל חיים אמר לו, יאנק, לפני שנסעת, אתה לקחת מהמאה רובל, תחזיר לי, בואו, זה, רובל. הרב אמר, מים על אצילוס, נתן לו זץ על הפלייקס, וכנראה שעד לא באצילוס. זאת אומרת, פה כתוב, אשר תעשה, צריכים כן להכניס את זה בתוך עשייה. אז אם לפי דבריך, לא צריכים לעשות כלום, רק תתחיל לחשוב על כסף, יהיה כסף. תתחיל לחשוב על אינסוף, יהיה הכל. אז בוס בוס זה תעשה. אני אומר שהמבחן שאדם מתחיל להבין מה שאני אומר, זה בדרך כלל השאלה הזאת. אם ככה, בואו לא נעשה כלום, רק הקדוש ברוך הוא יעשה הכל. זאת אומרת, זה כמו נהג מונית שנוסעים איתו ומבקש מחיר. אתה מתחיל להתווכח איתו, מה הוא אומר? אתה יודע מה? אל תשאר כלום, לא צריך לך גוש. אוי ואבוי אם תרד מהמונית ולא תשלם לו. אתה רואה מה? אדם פה בעולם הזה, ברוך השם, סטטרינג, כדור, כן? פתאום בואי שאומר לו, רבית, תשלם, תכיר, שאני זה שנותן לך. אז האדם אומר, אתה יודע מה הבא שלהם? אני לא עושה כלום, תעשה את הכל, תתפלל, דם, נפגעי, כזאת. ואיך השם לקחו, בכל השטע עשה, זאת אומרת, האדם צריך לעשות, וצריך גם לשלם. עוד מעט, הוא יסביר זה יותר בפרוטס. יחסיב גויל על השם דרכך, הבטחו לו, והוא יעשה. אז אני צריך לעשות, הוא עושה. פה כתוב תעשה, הוא כתוב, הוא יעשה, זה תחליט. ואין הוא, שלא יפתח האדם, על הסיבה. אתה צריך לדעת שבעצם גם אתה הסיבה. לא שאתה מציס, הקדוש ברוך הוא שם אותך פה בשביל שתעשה את זה. זאת אומרת, כל דבר שאתה עובד במשהו, אל תעשה מזה מציס, תעשה מזה סיבה. זה הסיבה שדרכו אתה מקבל את הפרנסה. איך אחד מה יכול... איפה שגלד כאן הציעים להם בדו, וכאן פנוסה כאן הציעים להם בדו. זאת אומרת, הכסף זה רק הסיבה איך שבאה הפרנסה. אם לא יבוא מפה, יבוא משם. יש מכתב אחר שכותבים לו שהיו עסוקים עם טבק, והממשלה לא נתן להם לעשות, והם נלחמים מזה. מה תפסיק ללחם? זה מכיס את הארק, מכיס את הרקיר. הם החליטו פה שהפנוסה כבר לא בטבק, אז גם החליטו שמה שלו, זה מילא, לא, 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 לא הטבק זה הפנוס, הקדוש ברוך הוא זה הפנוס, הטבק היה סיבה. ברגע שהקדוש ברוך הוא צריך סיבה אחרת, וגם בצדק, כי בכל זמן שלא משנים את הסיבה, אדם נהל לכוחי ואפסי, אז זה מילא, לוקחים את הכל. כסיב גוילה, הוא עניין הוא שלא יפתח אדם על הסיבה. מה ההבדל אם תעשה, או הוא יעשה? אדם צריך לעשות,
אבל הוא יעשה, גם הסיבה הוא צריך לדעת, יש וולט מהבעל שם טוב, ששום השם מבטח לו. מה זה מבטח לו? זה אומר, הבעל שם טוב יש בוטח, יש מבטיח ויש מובטח. בוטח, האדם בוטח בקדוש ברוך הוא. מבטיח, הקדוש ברוך הוא מבטיח. זה מובטח, לא עושה שאין דאדרס, ויגיד שנדות מדף מגיבים דגל. הכתובת, העבודה, דוסה דה מבטח. אשר הגב, עשה שום השם, מבטח. גם המבטח, זוך נועשי בפים בשפר. שנשזח עליהם. ואין שלו יבטח עוד אמר עשי בכמה מחזל, אין השירוס מן האימנוס. ואין המוטלה לאודם כמלסק באיזה סיבה, שתהיה דרך מבוי הבוך על המעשה. זה יברך לו השם הלקחו, אבל פרוטס הסיבה, אין הצורך שייתן כל מחשבתי לדגדג בו מאוד. אם אתה לא צריך לדגדג בזה עד הסוף, זה גודל על השם דרכך, והיא יעשה. ברגע שאתה תרגמת את זה, שזה לא מציע איזה סיבה, אז הוא כבר יעשה לך את כל החישובים עד הסוף. הוא יסבורך יויצי מכוח אל הפועל המבוקש. כי דגדיקה הניאס, ברגע שאתה נכנס לפרטי פרטים, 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 כי ידוע שהפרט ניקו דין, והכלל ניקו רחם, אתה בעצמך גורם לך את המצב של הדין. ברגע שאתה משחרר את זה, יזמה לזה כלו רחמים. אשר לוחן, מה עשי ידי אישו? אישה שמתפנסת, אין בו סימן ברוכה, שהשפוע היא על פי דין, כי המצב של אישה תמיד זה דין, היא לא יכולה לצאת מרחמים ככה, כדי שברוך היא מצאה את הבריאות שבצד שמאל. לכן כשמדגדיק מאוד ומחשבתי בפרוטיס, ברגע שאדם נכנס פרטי פרטים, הוא עצמו גרם את המצב של הצמצום של הדין, הכל הולך אחר החושב. ופה יש דבר יפה מאוד. ראיסי, הרבה שאל מאוד ודושים בפרוטיס הסיבה, ראיתי שהרבה שואלים על הפרנסה המסוימת כל הזמן, שידעו, זה הסיבה לדוח כאן. אם זה לא הולך, תן לה, כביש בוח כבר ישלח כל מיני סיבס, אתה לא יכול לדעת מאיפה. מכיר לקדושה בשינקוביץ, הייתי רגיל לקבל איגרס כמה שנים, כולם בקיבלנה על פרנוסם, תמיד דברו רק על פרנוסה. והיקשה בעין הליקריס מכתובם, תמיד היה לי קשה, למה הם לא קולטים שמקום להתעסק עם הדגדיק אני, אז תן לרחמים, תפוך את המציאוס לסיבר. בהי שעתה, השנה שלא יזכרי, או כתבו לי מכתב, אבל כבר לא דיברו מפנוסה, אז מבטחני שיסעה לי באז השם הזוך. אז אני בטוח שכבר יהיה להם את הפרנסה בשפר. על זו ישרה במצעקם ואינם ננם. זה הסיבה שהרבה צועקים, זה התחיל בהתחלה, רבים בויקים בו, כי כל הרבים האלה מחפשים כל הזמן איך זה יסתדר, ומאלה אינם ננם. ושהם צועקים בכל מחשבתם בפרוטס. ההיא וידיד עיניו שאין להשגיח עם דרך כלל, שלא לסנאיק בגדוי לסנפלויס מהם כמנג מדינוסם כמדרך בינוני. לא יאולה והמלוך הליגמו לדאג דביוסר, יש לה השם יהובה, עוד יצליח ויחסי. זה מה שהוא אומר פה לגבי הניסים גם, תלוי במחשבה של האדם. ואמס איקה סיידה היא דרך הניסים והנפלו השם הקדוש ברוך שאינה בדרך הטבע. ומה עשה ברייסה שבור בו הטבע? היא פסיעה קטנה שיוצא מן הסדר, שהקדוש ברוך יצא מהסדר של אין סוף של מעל הטבע. ומדרש ברייסס בפוסיק. אלה תולדס השמיים ואורץ דויש, הן אלה קצויז דרוכוב. הוא מביא פה מדרש. הרם הזה, משהו שיועצי כתיקינוי, אין כל בעיה יכול ללמד אולוב. אם על סדר של רם אין אתה יכול ללמד, על סדר של אוילה מלאכס כמו וכמו, אם יוי מלך אודה מיוחל אני ללמד על סדר של אוילה, אמור לי, אחי מלך ובוסי ודומי אתה יכול ללמד, אחי מלך מלך המלך מהקדוש ברוך אתה יכול ללמד, זאת אומרת, תקח את הבריאה הכי קטנה שהקדוש ברוך היא ברא את זה, נדמה לך שאתה יכול להבין לזה. אפילו החוקרים הכי גדולים מגיעים תמיד לאיזשהו דרך ללא מוצא, חייבים להגיד שיש שם בורא שבא את זה.
שכל הבריאה הוא משהו, הנקודה קטנה, להב מתוך זה חכמוסה שהיו יצא באשס. מהנקודה הזאת אתה יכול להגיע שיש משהו מעל לטבע, יש משהו אינסוף. ובאמת במעשה באשס החכמו נסתרס בלי סדר, שם זה לא הסדר. כי הסדר זה, מעל הטבע. זה עצמי החיליק בין אסור הממורס לסרס הדיברס. אסור הממורס נכנס לבריאס ואוילום, זה מצב, קוקר, זה לא סדר. הסרס הדיברס היה הפוסק הזה המוסום, כזו לפני החצי, הוא דמריש, שם זה חוזר בחזרה למצב שלפני בריאס ואוילום. זה מה שהוא רוצה להגיד, וזה היסט לילה סדר, היסט לילה סיידר, פוס היסט לילה סיידר, לילה סיידר, כי זה הסיידר של העולם מעל לטבע. עכשיו זה תלוי באדם, איך שאדם ישמע בלילה סדר, ייקח משם מעל לטבע, אז מילה כל השנה, הכל ילך לו מעל הטבע. אם הוא נכנס לתוך הטבע, אז מילה כל יקרס לתוך הטבע. וזה עצמי החיליק בין אסור הממורס לסרס הדיברס. ועל זה כסיב, מה גדבו ליאנקב שהסיידה של הביר נמסה לבני ישראל בכוח התויר. זה מה שרוצים להגיד השבוע. מי יש את הכוח הזה? להיות בטבע, לא להיות בטבע, רק יהודי יש את הכוח הזה. גוי אין לו את הכוח הזה. מלכוז ברוך הם עשה לבני ישראל, לכן אגם כתישר ראש השונה. ולכלל הבריאה, אבל סדר המייחד לבני ישראל הוא בניסן, כי הטבע המוסתרס שלא היא בסיידו, חוזר זה עוד פעם. כל הטבע זה שלא היא בסיידו, כמו שקוסי בקלס, ובלי אשלו ימצא סעודם סעמאס אלוקים מראי שעצוף. לבני ישראל על ידי התויר יכול למצא הפסח לסדר הדוחם, כפי מה שרוץ הקודש בוחם בבריאה שמיים, ורוצים התויר אני יכול להגיע מעל הסיידו. ובשבס גם כמסגר לדרך הפנימיס וסדר המסידר, לכן לא השתקח באמונה, בגלל זה לא צריכים להביא להם מסודר, כי הטבע אינה בסדר הנעל, דווקא בשבס אין שם הסדר. למה? כי זה הסדר העולם, בלי לדאוג, הכל נמצא שם, בקודש הקדוש היה שלושה דברים, היה שם האורן, היה שם המקל של אהן, והיה שם הצנצנת של המון. למה? כי זה שלושה דברים שזה עומד, עומד יהודי. האון זה הליכס, שיב הליכס, הכל נמצא שם, זה התויר. המקל זה השולם של אהן, אוהב שולם, רואה את השולם. זה הנקודה של החנועה, של השיפליס. דיברנו כבר שאם אדם יש לו ברירה להפיל את עצמו מתחת למסעית או מחלויקיס, להדיף להפיל את תחת מסעית שהמסעית יש לו ברקסים. מחלויקיס אין לו ברקסים, זאת אומרת זה העניין של שולם. אך יש את העניין של המון. המון זה העניין של האמונה בפרנוסה שהקדוש ברוך הוא נותן, אז על זה מושתת. אם יש את זה, אז הכל מושתת, הקדיש על כל הסביבה שלו. ושבס גם כמסגור לפעמים לא השתקר באמונה, כי הטבע אינה בסדר הנהל. וזה הסיידה היא בשורש שואל, נחשיב יום יצוי ולאחד בהם, פרשה שכו היה בי המסיד אלפונה ויסבור שמו שיצוי בטבע גשמיס, כמו שכוסם עתו יצאתו הלום חמקדם, וזה הציור נמסה לבני ישראל, הקדוש ברוך הוא עושה את זה לבני ישראל מכוח התורה, מסגר לבכל שבס וחודש, וראה מסגן סידורים, יש 53 פרשס דרייסה, שמסגר לבכל שבס סיידה מיוחד, ואומר גן סדורים רואים איזה לגן עדן. מה זה גן עדן? זה לפני הסדר שאנחנו נמצאים, שזה הסדר האמיתי. כי בגן עדן נמצא ציר הנהל. כל הביר שלמטו יש לו חלק בציר שבגן עדן. זה הוידה של האדם, וזה החוידה שזה לוחם, הוא אומר מקום אחר. מה זה החוידה שזה לוחם? אז אדם חי בסחטשוס כל הזמן. הוא אומר, יש ששונה, זאת אומרת, יש לכם לחוד שהיה שונו. שונו זה גם מצב שחוזר לעצמו, זה נקרא שוינה. שונו זה מצב של שינה. מה זה? לא שומע?
שונו, הסוסם זה, שונו זה מצב שחוזר על עצמו, שונו זה מצב של שינה, והתויה נותנת לאדם את הכוח של הישחצ'ס, איזו נג'ן פשלופן, ושהדברים לא חוזרים על עצמו. שאלתי מישהו, איך היה בתפילה? כן, זה קופי, זה שכפול. זה תלוי איך אדם חי את החיים שלו. ברגע שאדם חי את החיים שלו, אז כל יום זה הכרה חדשה במוין שלו, שזה נותן את החיוס מחדש. כל טיפ. Thank you.